אני לא מאמינה שאני עושה את זה עכשיו. בדד. אני כאן. תלמה! רועי. את אשכרה בת, את לא מבינה כמה אני שמח שאת פה, טוב לראות אותך. כן, רגע, למה התקשרת אליי? מה זאת אומרת? עצרו אותי ואני צריך שתשחררי אותי מכאן. מה, אתה בן אדם הכי מקסים בעולם. מה זה? התגעגעתי אלייך ממש בלי קשר לכאן. תן לי להבין אם הבנתי נכון. אתה, מכל האנשים בעולם, בחרת אותי? נו מה, יכלתי שאמא שלי תשחרר אותי, אבל התגעגעתי אלייך. לא, זה מצחיק, כי פשוט אחרי שבגדת בי, אני הפצתי תמונות מביכות מהילדות שלך וניפצתי לך את המכונית. נו, מה זה משנה עכשיו? אז אני באמת לא יכולה לדמיין שום סיבה שתרצה לראות אותי שוב. נו, חשבתי שאם תשחררי אותי אני אוכל לקחת אותך לאיזה קפה אחר כך. אז את משחררת אותי? תן לי סיבה אחת טובה לעשות את זה. מה? לא יודע. יודע מה, יש לי רעיון. נו? אם אני חותמת על הטופס ומשחררת אותך מכאן, אתה לא מתקשר אליי יותר בחיים. לכלום. יודעת מה, בסדר, רק תחתמי על הטופס. סגרנו. אדוני השוטר? מה גברת? כן, אני אשמח בבקשה לשחרר את היצור הזה כאן. סבבה, רק תחתמי לי על זה. אוקיי, רק על מה אני חותמת? בעצם אם את משחררת אותו והוא לא מגיע למשפט, אז עוצרים אותך במקום. מה זה? אם הוא לא מגיע למשפט שלו, את אחראית. אני מצטערת. אתה תוכל לחזור על זה פעם אחרונה? אם את חותמת את השם שלך והוא לא מגיע למשפט שלו, אז עוצרים אותך עד שהוא יופיע למשפט. אז את חותמת? חשבת שתוכל להתנקם בי, להתנקם? לא, לא. מה פתאום? שתביא אותי לכאן, תשתחרר ואז ייקחו אותי. מה? לא, לא, אני אגיע, תלמה. כן, אני לא קונה את זה. תענה במעצר. נו, תלמה. נו, תלמה, את השיחת טלפון היחידה. תלמה!